שלום לכולם, ברוכים הבאים ליד השבוע השלישית שלנו. לפני שנצלול פנימה לפינה, אני אשמח אם תלחצו כאן, מתחת לוידאו, על לייק like וסאבסקרייב. זה ממש יעזור לי, יגיד לי שאתם רוצים שאני אמשיך לעשות את הפינה הזאת. חוץ מזה, אם אתם רוצים להשפיע על מה תהיה היד הבאה, יד, פשוט תשלחו פה, תגיבו באינסטגרם, תגיבו פה, תגיבו בפייסבוק, איפה שאתם רוצים, תציעו ידיים. ככה, מה היד שנראה היום? גמר המיין איבנט 2023, שלושה שחקנים אחרונים. אז בואו נראה מצב של המיין איבנט. המיין איבנט, טורניר שהתקיים ביולי השנה, 10,043 כניסות, אחת מהן אני. אנחנו נמצאים בגמר, שלושה שחקנים אחרונים, מקום שלישי מובטחים לו 4 מיליון דולר, מקום שני 6.5 מיליון דולר, ומקום ראשון 12 מיליון דולר. אז אנחנו... בשלב הזה של השלושה האחרונים, הצ'יפים פה מחולקים שיש 66 בליינדים לג'ונס, לוולטון יש 84 בליינדים, והצ'יפ ליטר בביג בליינד במקרה הזה ויינמן עם 91 בליינדים. שולחן גמר, יש לנו קונספט מאוד מאוד חשוב של קפיצות בכסף, ו... כרגע, בעצם השחקן הבא שיודח ירוויח לשני השחקנים אחריו שניים וחצי מיליון דולר. בואו נקפוץ ליד וננסה לגעת לאט לאט בקצת קונספטים קצת מסובכים יותר, אבל ממש על קצת המזלגל תדאגו, אם אתם לא מבינים טוב אתם יכולים להישאר בווידאו. אז ג'ונס uh, צריך להחליט אם לעשות רייז עם מלכה שש סוט, uh, והוא מחליט אכן לעשות את הרייז, ווולטון uh, אחריו, השני בצ'יפים בסמאל בצ בליינד. יכול, כבר יש לו נקודת החלטה חדשה ראשונה עם זוג שמונה, האם לעשות רירייז על רייז של מלכה 6 או לשלם, כמובן שלקפל זוג שמונה זה תהיה טעות כאן, אנחנו ניגע בנקודת החלטה הזו עוד מעט, לראות נראה את התוצאה שלה בסימולציה, מה הוא היה אמור לעשות כאן, הוא מחליט לשלם, ואז הצ'יפ לידר ויינמן בביג בליינד נמצא עם אסים, גם כאן יש לו שלוש אופציות בעצם, לקפל, לשלם או לעשות רייז, נראה לי שכאן מאוד טבעי לכולכם שכנראה המהלך הכי הגיוני עבורה הוא לע ברגע שהוא עושה רייז, הוא אכן מחליט לעשות רייז, הוא עושה רייז ל-27 מיליון, שזה אה, 10 נקודה קצת בליינדים. ועכשיו אה, לג'ונס יש החלטה, והוא צריך להחליט אם לקפל או לא, מלכה שש סוט, אני משער שאתם מבינים שזה קיפול די קל, אז ההחלטה הכי מעניינת פה היא שוולטון אה, עכשיו צריך להחליט מה לעשות עם זוג שמונה. אנחנו כמובן, קל לנו, אנחנו רואים שיש לו אסים, חבל, תקפל, יש לו אסים, אבל כשאתה לא יודע מה יש ליריב שלך. אתה צריך להחליט מה לעשות פה. אתם מוזמנים לעצור פה את הוידאו עכשיו ולנסות להבין מה אתם הייתם עושים לפני שאני אראה את התשובה שהרצתי בסימולציה שמדמה גם קפיצות בכסף ותוכל, ונוכל לדבר עליה. אז אם עצרתם את הוידאו אז אנחנו עכשיו נעבור במה שקורה. קודם כל וולטון החליט לעשות עולין, כמובן שוויינמן משלם לו והחיוך כאן רואים כשלא הגיע שמונה וגם לא שש היה עושה סטרייט לוולטון וויינמן מדיח אותו וגם ויינמן וגם ג'ונס זוכים בעוד שניים וחצי מיליון דולר, וויינמן עם האסים האלה גם המשיך אחר כך לנצח את הטורניר ולזכות ב-12 מיליון דולר. אוקיי, אז בואו נחזור אה, לנקודת ההחלטה המעניינת הראשונה. כאן וולטון עם זוג שמונה, האם הוא היה צריך לשלם או לעשות רייז? באדום כאן אתם יכולים לראות מה הידיים שהיו רוצות לעשות רייז בנעלי אה, אה, הזוג שמונה, ומה הידיים שהיו רוצות לשלם בירוק. אז זוג שמונה כאן אפשר לראות. ב-50% מהזמן עושה רייז ו-50% מהזמן משלם. אפשר לראות גם מי שיש לו עיניים חזקות פה יכול לראות כמה כסף מרוויח לנו העובדה שיש לנו זוג שמונה כרגע. כלומר, הפוקס הזה שחילקו לנו זוג שמונה מרוויח כאן כנראה בממוצע 38 אלף דולר. לא משנה אם עושים רייז או קול. אוקיי, הוא בחר לעשות קול ואנחנו בסדר איתו. עכשיו בואו נראה איך נראה טווח ה... רירייז uh, uh, של הביג בליינד שאנחנו משערים כמובן שהוא יכלול אסים, נכן הוא כולל אסים והוא כולל, לא כל כך משנה מה הידיים שעושות בלוף uh, רירייז, אנחנו uh, קיימות ויש הרבה כאלה, לא רוצה להיכנס לזה כאן כרגע, אבל בואו נניח שוויינמן שחקן מספיק טוב כדי לאזן את כל הידיים החזקות שלו, הסקינג, זוג עשר ומעלה, זוג תשע ומעלה, סליחה, עם בלופים מספיקים בצד השני, כלומר הוא עושה רירייז עם 15% מהידיים. אז uh, נקודת ההחלטה השנייה המעניינת היא מה לעשות מצד אה, זוג שמונה ברגע שעשו לנו רירייז. אה, אכן אני משער שרובכם צדקתם, כמעט ולא עושים שום מהלך חוץ מלשלם עם זוג שמונה פה. וכמעט בכלל האסטרטגיה הרווחת פה של נעלי ה בליינד היא לשלם כמעט את כל הטווח שלנו. כן יש אולינים שעושים, כלומר אה, אפשר לראות שיש כמה, אבל לא הרבה, ו... זוג 10 למשל, בוחר לעשות all 55% מהזמן. קינג ג'ק סוט, גם, סקווין שוק, גם. בואו ניגע רגע, במה, כמה גרוע המהלך של לעשות all עם זוג 8, או אם בכלל הוא גרוע. אז רואים פה עכשיו שלקפל מרוויח לנו 0, לשלם מרוויח 1,250 דולר, זה לא כזה הרבה ביחס ל-2.5 מיליון דולר שיש קפיצות בכסף, ולשלם מפסיד לנו Uh, uh, לעשות all סליחה, מפסיד לנו כ-4,000 דולר. אז 4,000 דולר, ההפרש בין המהלך האופטימלי שהוא לשלם למהלך uh, השני הכי טוב פה, או uh, uh, חוץ מלקפל כמובן, שהוא לעשות all ההפרש הוא רק כ-5,000 דולר. זה הפרש מאוד מאוד קטן, כלומר, ה-all in של וולטון uh, uh, פה, הוא לא כזה מצוץ מהאזמה. קודם כל, זה הדבר הראשון שאני רוצה שתיקחו מהווידאו הזה. זה לא all in גרוע. אוקיי, okay, ועכשיו, uh, Uh, ההנחה של האולין הזה היא שזה הידיים שמשלמות. כלומר, בהנחה ועשינו אולין לשחקן עם האסים, נחזור רגע ל, uh, uh, ליד, אני מזכיר לכם, אנחנו היינו עם זוג שמונה בשמאל ועשינו אולין, ועכשיו אנחנו השחקן עם האסים. אז זה הידיים שאנחנו צופים, או שבעיקרון השחקן הממוצע, או השחקן האופטימלי, סליחה, אמור לשלם לנו. אז... Uh, הידיים שמשלמות זה בערך חצי מזוג תשע, זוג עשר ומעלה, אסמלכה סוט ומעלה, אסמלכה אופסות ומעלה. במקרה, אגב, שימו לב כמה אסים היו מרוויחים, וזה שני מיליון דולר. אם יש לך אסים ועשו לך אול אין במצב הזה, אתה מרוויח בערך שני מיליון דולר. זה די הגיוני, אגב, גם היא הקפיצה בכסף היא כזו. והסיכוי לנצח עם אסים הוא מאוד מאוד גבוה. 80 כמעט נגד כל יד. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה לתת לכם איזשהו נקודת מבט שונה. על מה היה יכול להיות. עכשיו, נניח והחלטתי שאני נגד זחקן שאני חושב עליו שהוא גם יקפל זוג תשע וגם יקפל אס מלכה אם אני עושה לו עכשיו עולים. מהי ההתאמה שהיינו צריכים לעשות איתו? אז למזלנו התוכנה הזאת, HRC נותנת לנו את האופציה לנעול את טווח היריב ולהריץ מחדש את הסימולציה. אז אני נעלתי את טווח היריב ל... לקפל לזוג 9, לקפל אס מלכה, ולקפל אפילו קצת מאס קינג, כי אתה לא רוצה לשחל לעשות אולינים אס קינג, שיש 2.5 מיליון דולר על הכף תמיד. נניח, כן? זה גם... זה נניח וזה השחקן. נניח וזה מה שוולטון עם הזוג 8 חשב על היריב שלו בבייג בליינד. אז עכשיו נעלתי את הטווח הזה, הרצתי את הסימולציה מחדש, ואני שם לב פה למשהו מטורף כל הידיים שאיתם עשינו כל, עכשיו עושות אולין. למה? בואי ניקח את היד הכי גרועה שאיתה שילמנו לסמול בליינד, שהיא 6-5 סוט, היד הזאת מרוויחה עכשיו 72 אלף דולר באולין. למה? כי מקפלים, ינו, כי, מקפל, כי מקפלים לנו יותר מדי. וזוג שמונה, למשל, במצב הזה, מרוויחה 78 אלף דולר באולין. זה, אני רק רוצה... שתשימו לב שגם אם אתם משתמשים בתוכנות כאלה שנותנות לכם סימולציה אופטימלית, אז אתם צריכים אחרי זה כמובן תמיד לערוך את הדווחי היריבים כדי לראות האם באמת המהלך הזה טוב או גרוע. כאן אני מסתיר איזה משהו, אני לא רוצה לרמות את כולם ואני לא רוצה שגם יכתבו את זה בתגובות, שאם שחקן מקפל זוג תשע ואס מלכה וחלק מעסקים, זה גם אומר שהוא כנראה בסגנון שחקן שלא כל הידיים האלה שאמורות לבלף הוא מבלף איתן. אז כן, היה אפשר גם לערוך את הטווח הזה, להגיד שהוא נגיד עושה רייז רק עם 10% מהידיים. ואז היינו יכולים לראות פה, בטווח הזה שצריך לעשות עולין, היינו רואים התאמה. במקום זוג 8 להרוויח נגיד 28,000 דולר, כמו שרואים כאן, זה היה מרוויח אולי 10,000 דולר. אבל כנראה שזוג 8 נגד שחקן שמקפל אס מלכה לדחיפה, היה עדיין מרוויח כסף. מוזמנים להוריד ולנסות לעשות לעצמכם בפועל את הסימולציות האלה בבית. אז זהו, זאת הייתה יד השבוע. מספר 3. Uh, כמו שאמרתי גם קודם, נשמח אם תעשו סאב, תשתפו עם חברים שלכם, תכתבו תגובות, מה חשבתם על הניתוח. ואם אתם מגיעים לפיינל טייבה של המיין איבנט, אז uh, לא נורא, אל תפחדו עם זוג שמונה, לפעמים אפשר לעשות את העולים. יאללה ביי, סוף השניים.